יש שם. ודאון. יש בציצים, יש בציצים. הורדתי שתיים. דבר אליי, איפה יש עוד? אני איתך. טוב. אני רואה. אחד בדאון מהם. אני רואה אותו מאחורה, שנייה. נו, איזה מזל. מאחורי החציר, מאחורי החציר בדאון. כן, חבר שלו שמעלה ב... הופ, חציר לא בדאון. הוא עם את עצמו. רכב ג'י מורט. איי, תימוד. איזה מנחות. You made it through and took the win. Well done. עוד פעם אתה דוחף, סתם. לא, מה, מלוב, dead for you, my friend. ראית איזה סנייפר?